כשאני חופר. כתבה ריקי זקן. כשאני חופר בחול, אני רק חופר. לא מעניין אותי משהו אחר, כי אני חופר. חופר עם כף וכפותיים, חופר עמוק עד שמוצא מים. ואז אני חופר תעלות ובודק שכל הדלתות שחפרתי פתוחות. מחכה שיעברו שם המים, בינתיים מגניב מבט לים ולשמיים, בינתיים מוסיף חומה ושני ערים, וגם שם המים עוברים. כשאני חופר בחול, אני רק חופר, לא מעניין אותי משהו אחר, כי אני חופר. אם אתה רוצה, אתה יכול לבוא לחפור לידי, עד שבתוך התעלות ידך תפגוש את ידי.